יש רש"י, על ההתחלה, מביא את רבי סמלאי, אחד מהתנאים שלנו, אמר רבי סמלאי, כשם שיצירתו של אדם אחר כל בהמה חיה ועוף, מי נולד אחרון בבריאה? אחור וקדם צרתני, אחור למעשה בראשית. אנחנו נולדנו אחרונים, אדם הראשון ביום שישי, בעלי החיים לפניך, טרנטה, טרנטה, אבל לפניך. איך? אם אדם מתגאה, יתוש כדמך, מה אתה עושה רעש? יתוש נולד לפניך, מה אתה עושה רעש? כן? אז כשם שיצירתו של אדם, אחר כל מעשה בראשית, כן, אחר כל בהמה חיה ועוף, במעשה בראשית, כך תורתו נתפרשה אחר תורת בהמה חיה ועוף. ראיתם? איך סיים לפרשת שמיני? זאת תורת, אתם רואים מה כתוב פה? זאת תורת הבהמה והעוף וכל נפש החיה הרומסת במים, כל נפש שורצת על הארץ. שמת לב? אנחנו אחרי בעלי החיים. מהו היסוד הזה באמת? למה אדם באמת נולד אחרון למעשה בראשית? כל אחד מאיתנו צריך לדעת יסוד גדול. יש מדרשים שלכאורה נראים כסותרים זה את זה. צד אחד כתוב, למה נברא האדם אחרון, אומר המדרש? מה הסיבה? אומר המדרש, כדי שאם יבוא האדם להתגאות ויגיד, אני... יתוש כדמך. מצד שני כתוב, למה ברא את האדם הקדוש ברוך הוא האחרון, בגלל גדולתו של האדם? מה יביא אותך לעולם לא מוכן? כל העולם מוכן, עם מרבדי דשא, עם עצים, עם בעלי חיים, עם כל מה שצריך, ואז אחרי שהעולם מוכן, אני מביא אותך על מוכן. החשיבות שלך לא מתאים להביא אותך לעולם באמצע ההכנה. תראו לעצמכם, אדם רוצה להביא את אשתו לבית. הוא קנה דירה, אז הוא רוצה ככה להביא אותה על מוכן. אז מה, הוא יביא אותה באמצע השיפוצים? יכניס אותה לבית עם כל האבק, עם כל הלכלוך, אתר בנייה הוא יביא אותה. שהכל מוכן, הוא אומר, תראי איזה קרמיקה, תראי איזה ארונות, תראי איזה מטבח, תראי איזה שיש, תראי איזה שירותים, איזה אמבטיה. תראה איזה אינטרפוץ ופוץ ואת תשאל חביבי הכל פארקסלנס משהו גרנדיוזי והאישה עומדת ככה אומר הקדוש ברוך הוא אני אביא אותך על מוכן זאת אומרת רבותיי מצד אחד רואים את פחיתותו של האדם תיאטוש כדמך מצד שני בואי נה אתה מן דאמר אתה מישהו חשוב מביאים אותך על מוכן יש עוד מקום ששם אנחנו רואים את פחיתותו ומעלתו של האדם משני כיוונים שהם סותרים לכאורה זה את זה. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, גם שם בפרשת בראשית, שני בספר פרשת בראשית. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, אומר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, סליחה, פרו ורבו מילאו את הארץ, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיית הארץ. אומר רש"י, מה זה פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשו הורדו בדגת הים? מביא חז"ל, זה לא רש"י, מביא חז"ל. מה אומרים חז"ל? הורדו, תרדו, מלשון לרדות. והוא רודה, מה זה רודה? שולט, שליט, נקרא רודה. והוא רודה מתפסח ועד עזה, שולט. מצד שני אומר רש"י, הורדו בדגת הים. אם אתם הולכים עם התורה, הרי אתם עולים. ואם לא, אתם מעל בעלי החיים. ואם לא, הורדו בדגת הים ובאופן שלנו, אתם תהיו מתחת לבעלי החיים. צד אחד רבותיי אני מוצא את הגדולה של האדם במלוא עוזה והדרה אתה תשלוט, אתה בעל הבית בשבילך נברא העולם צד שני טרנטה טרנטה אבל לפניך יתוש כדמך מה באמת? מהי באמת רבותיי ההסתכלות? אני גדול או אני קטן? אני שווה או שמא אינני שווה כלום? אני בעל מעלה או שאני הכי פחות? היסוד הוא אחד. בואו ונתבונן רבותיי מבחינת מציאות. מי חי הכי טוב בעולם? אדם ובעל חיים. אני יכול להגיד לכם בוודאות שבעלי חיים חיים הרבה יותר טוב מבני האדם. ולמה? פשוט. א', אין שכל, אין דאגות. אני לא שמעתי אף פעם, לא ראיתי אף פעם כלב שעושה ככה. לא ראיתי, ראיתם פעם חתול עושה הפחד של האדם והדאגה שלו הרי היא יותר גרועה מכל דבר אני שואל אתכם שאלה רבותיי, מה יותר גרוע? הפחד מפני הדבר עצמו
או אותו עניין עצמו. בואו ניקח למעשה בר מינן, שלא נדע, ניתוח. תדעו לכם שהפחד מהניתוח הרבה יותר מהניתוח עצמו. כי תכלס, בוא נמרדימים אותך, ואתה... על המחשבות ומה יהיה, ואולי הוא ימות, ואולי הוא יחיה, ואולי יקום נכה, ואולי ידפק לו המוח, ואולי זה, ואולי הוא יקום מהרדמה בכלל, איך תדע, אולי יהפוך לשני עפר. מי יודע מה יהיה? ואיך תדע, ואולי הרופא יתפור אותו וישכח לו מספריים בתוך הבטן. אל תשאל, מה יכול להיות? פעד, דמיונות מפה ועד אחר כך. אתם יודעים, דמיון זה הכי מפחיד בעולם. אני פעם שאלתי שאלה, מי סובל יותר? אחד הדברים הכי מפחידים בעולם, בני האדם, זה רופא שיניים. אנשים רק שומעים את השומעת המילה, רופא שיניים נזכרים במהלך המוות. רופא שיניים הוא קודח לך בשתי כיוונים, גם בשן וגם בכיס, הוא ביחד, זה גיטו וידו בהן כאחד, הוא מתכוון להוציא אותך ידי חובה גם מהכיס. כל קדיחה, אתה צריך לעבוד קשה. יש בין אנשים הולכים לרופא שיניים, צריך לקחת משכנתה. 70,000, 80,000, 150,000, אתה אומר, בואי נעלי, מה זה, קרמיקה אני עושה בבית יותר זול פה, כמה מטר יש פה, בואי נעלי, אמרו לי 100 מטר, עולה ככה, פה מה, מה הוא שיש שם? אם הוא עושה לך כתר, כתר ייתנו לך, או, זה קדושת כתר, זה תיקון רציני, אם הוא עושה לך שתלים, שתולים בבית השם, חצפות אלינו יפריחו, אל תשאל. אני שואל אותך שאלה, מי שמגיע לרופא שיניים, יושב בחוץ על הכיסא והוא פוחד מרופא שיניים. ואחד שיושב על הכיסא בפנים כבר בתוך הרופא, מי סובל יותר? אתם יודעים מי? זה שבחוץ. הוא הולך למות בחוץ. אדם שמעוטד למשפט, אדם שמעוטד לשבת בכלא, מי סובל יותר? מי שכבר בכלא או מי שעדיין לפני זה? שזה יש בתורה דבר שנקרא עינוי הדין, אסור לעשות עינוי הדין. אדם שהבית דין, בית הדין, זאת אומרת שזה הסנהדרין, החליטו שהוא צריך לדון אותו אם חייב מיטה או לא, אסור לעשות הלנת הדין. למה? המוות שהוא עובר בתוכו בחוסר ודאות, אין יותר גרוע מזה, זה יותר גרוע מהמוות עצמו. זאת אומרת רבותיי, החשיבה שלנו, זה שניתנה בי נשמה וניתן בי דעת, שבזה אני מעל הבהמה, ומותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל הבל, אומר הרב חידה, עין ראשי תיבות אמירה, ידיעה, נשמה. שלוש דברים אני מעל הבהמה. אמירה, אני יכול לדבר, בעל חיים לא מדבר. ואל תקשו עליי מתוקים. תוקי לא מדבר, תוקי הוא חקיין. אני יכול לנהל איתך שיחה בחיים. מה שלומך? ברוך השם. מה אתה אומר, תוקי? מה אתה עושה היום? לא יודע, נראה. יש דברים כאלה, בפולי מוח. תוקי לא מדבר, תוקי חקיין, הוא חקיין מאוד יפה. הוא יודע מה זה בוקר טוב, הוא לא יודע מה זה ליד, הוא לא יודע כלום. אבל בסדר, אז הוא חכה על זו. לדבר, רק אדם. שום בעל חיים בעולם לא יוכל לדבר. ויהי אדם לנפש חיה לרוח ממללה. זה רק אדם. אין שום בעל חיים יוכל לדבר בעולם, אין דבר כזה. ולכן רבותיי, אמירה, זה הדיבור שלנו. ידיעה, זה הידיעה, זה המחשבה של... אמירה, ידיעה. שזה המוח, זה החשיבה, והנשמה שמשכנה במוח. זה האדם. ומותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל עבל. אני מעל בעל חיים, רבותיי, במה, באותה נשמה אלוהי, נשמה שנתת בי תאורה, אתה בראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי. זה היסוד של האדם.